שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני לבישת המלבושים. כידוע, ככה כתבו על פי הסוד, וגם הפוסקים הביאו את זה, ספרדים ואשכנזים, שכל דבר אדם משתדל, קודם כל יתחיל עם הימין ואחר כך השמאל. כי השמאל מקבל מהימין. לדוגמה, אדם לובש בגד, קודם כל ילבש יד ימין, אחר כך יד שמאל. וכן על זה הדרך. והשאלה נשאלת, בתקופת הקורונה, ששמים מסכה על הפנים, האם יש להקפיד לשים את הרצועה של המסכה באוזן ימין ואחר כך באוזן שמאל, או שזה לא משנה? מצינו כדי להשיב בהלכה בזה, ראינו תשובה של אחד הפוסקים, שהוא נשאל מהאדם שצריך לטפל בפצעים ברגליו. והוא שאל האם צריך לטפל ברגל ימין ואחר כך רגל שמאל. האם גם בזה צריך לכבד את הימין קודם או לא? והשיב לו הרב שכל הדין הזה נאמר בדבר שיש לו קביעות או חשיבות. קביעות שקבוע, אדם מתלבש. אז זה חשוב. דבר שהוא לא קבוע, בא מטפל וגומר, זה לא קבוע. המסכה היא כבר קבועה. וממילא זה כמו כל דבר שיש לו קביעות, שהוא נקרא כחשיבות. ולכן, מי שמקפיד בדבר הזה, ראוי קודם כל לחבר את המסכה, הרצועה שנתפסת באוזניים, קודם כל אוזן ימין, ואחר כך יחבר אוזן שמאל. תודה רבה וכל טוב.